אנחנו לומדים כאן כל עשו חכמנו, אגדות חז"ל. יש לנו הרבה אגדות שקשורות לתקופה שאנחנו נמצאים בספירת העומר, רבי שמעון, רבי עקיבא, רבי מאיר, הרבה רבים. אבל אנחנו היום ערב יום הזיכרון, עוד מעט יום הזיכרון, עוד 3 שעות בערך תשמע הצפירה. וחשבתי ללמוד איתכם אגדה קצרה שקשורה ליום הזיכרון, ונראה איך נפרש אותה. יש פרק בתהילים שאנחנו אומרים כל יום בתפילה. וחזקה על דבר שנאמר בתפילה שלא מתבוננים בו ולא מבינים מה אומרים, כי זה בתפילה. אז זה כבר אומרים את זה על אוטומט, במיוחד שהפרק הזה הוא כבר לקראת סוף התפילה. אז עכשיו ננסה לרגע לקרוא את הפרק הזה קצת לאט ונסות להבין מה הוא אומר. למנצח מזמור לדוד. יענך אדוני ביום צרה. יסגבך שם אלוהי יעקב. ישלח עזרך מקודש ומציון יסעדך. יזכור כל מנחותיך ועולתך ידשנה סלע. ייתן לך כי לבביך וכל עצתך ימלא. נרננה בישועתך ובשם אלוהינו נדגול, ימלא אדוני כל משאלותיך. עתה ידעתי כי הושיע אדוני משיחו, יענהו משמי קודשו בגבורות ישע ימינו. מסיים דוד המלך ואומר, אלה ברכב, אלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר, הם הקרו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד, אדוני הושיע המלך יעננו ביום קורא. זה הפרק, אז בואו רגע נלמד אותו פשט כזה, אחרי זה, כן, למנצח מזמור דוד, אז הפרק הזה עוסק באדם שהוא בצרה, אז יש כאן התחלה של הפרק, זה ברכה, הקדוש ברוך הוא יענה אותך ביום צרה, טוב? כלומר, יוציא אותי מהצרה. אני, נגיד שמצב רגיל זה 0, אני נמצא במינוס 100, הוא יחזיר אותי ל-0. אבל זה לא ככה. כי הפרק, הפסוקים הבאים בעצם מתארים שמתוך ההצרה, מתפתחת איזה ברכה גדולה, איזה ישועה גדולה. יענך אדוני ביום צרה, יסגב לך, שם אלוהי יעקב. יסגב זה סגיב, זה ניסה, גבוה. ישלח עזרך מקודש, העזרה שתגיע. תגיע מקודש, ומציון יסעדך. הקדוש ברוך הוא יזכור כל המנחות שלך, ואת העולה, ידשנה סלע, הוא ידשן אותה, כוונה, קבל אותה בצורה ראויה, רצויה. ייתן לך כלבביך וכל עצתך ימלא, תקבל כל מה שאתה רוצה. רגע, זה צרה או לא צרה האירוע הזה? חשבתי שאני בצרה, אז בצרה. אתה אומר, אלא, רק תחלץ אותי מהצרה, אדם נמצא באיזה צרה, באיזה מצוקה. אתה אומר, אלא, רק תחלץ אותי, זה הכל. פה לא מדברים רק על התחלצות מהצרה, החלצות מן הצרה, אלא מדברים פה גם על החלצות מהצרה, וגם על איזה שפע שמגיע, ועל ברכה, ועל ישועה, ועל סגב לך על יעקב סלע, ויתן לך כל עצתך עם מלא. התגובה של מי שהיה בצרה ונושה, זה נרננה בישועתך, ובשם אלוהינו נדגול. אז אחרי הדבר הזה, אנחנו נורא מאוד מאוד נשמח, אנחנו נרנן בגלל הישועה, כי זה לא רק שהיינו ב-0, ירדנו למינוס 100 וחזרנו ל-0, אלא היינו ב-0, ירדנו למינוס 100 ועלינו חזרה לפלוס 1000. איזה דבר גדול. אתה ידעתי, אומר דוד המלך, אחרי הישועה הזאת מן הצרה, אתה ידעתי, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, אמר יתרו, אז עכשיו אני יודע, כי הושיע אדוני משיחו, יענהו משמי קודשו, בגבורות יש שם מנוקלם. עכשיו אני יודע שהקדוש ברוך הוא באמת מושיע אותי, את המשיח, אותי, דוד המלך אומר, כן? כי הוא עונה אותי משמי קודשו. ואז דוד המלך אומר, הנה אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני נזכיר, הסיפור של שם השם, להזכיר בשם השם חוזר כאן בפרק הזה, הם הקרוב ונפל, אנחנו קמנו ונתעודד, אדוני הושיע מלכנו במקורן. אז בעצם הפרק הזה מתאר איזה צרה, שמתהפכת לישועה גדולה ולשמחה ולרננה, וגורמת לנו לרצות לקרוא בשם השם. זה הפרק. ועל גבי הפרק הזה יש מדרש, אגדה של חז"ל, שאני אנסה ללמוד אותו ביחד. דבר אחר, יענך השם ביום צרה, משל למה הדבר דומה? לאב הבן שהיו מהלכים בדרך. נתייגע הבן ואמר לאביו, אבא, היכן היא המדינה? מדינה בלשון חז"ל זה כמו בערבית. מה זה מדינה בערבית? עיר. זה הכוונה. אבל אנחנו לא יכולים, המילה מדינה במשמעות של מדינת ישראל היא עברית חדשה.
אבל בערבית במדינה זעיר, נכון? אנא סכן פי מדינת פתח תקווה, אני גר בעיר פתח תקווה. אבל בכל אופן אי אפשר להתעלם מהעובדה שהיכן היא המדינה, זה מין דבר כזה. איפה המדינה? איפה מדינת ישראל? מי שר על זה? שאול טשרניחובסקי, נכון? אומרים ישנה ארץ, איה אותה ארץ, איפה אותה ש... איפה היא? אז איפה המדינה? טוב, אז איפה המדינה? אז אפשר להגיד הרבה, עוד 10 קילומטר, תכף תראה את השלטים, תכף תראה את הכבישים וכל זה. אמר לו, בני, סימן זה יהיה בידך. אם ראית בית הקברות לפניך, הרי המדינה קרובה לך. שבאמת זה היה מאוד מקובל שאת בתי הקברות היו עושים מחוץ לעיר, אז כשאתה מגיע לבית קברות, כמו בירושלים, נגיד, אתה רואה את הר המנוחות, אתה אומר, הגענו לירושלים, נכון, זה לא... זה לא הכניסה הכי מוצלחת, היינו אולי רוצים, אבל בירושלים, מי שמקבל, מה שמקבל את פניך זה הר המנוחות. בסדר? זה ה... כך הנביא אומר להם לישראלים, ראית הצרות שיחסו אתכם, מיד אתם נגאלים שנאמר יענך השם ביום צרה. אז זה מאוד יפה, אם אנחנו רגע משווים משל לנמשל, אז בנמשל מדובר על גאולה, ובמשל, מהי הגאולה? המדינה, נכון? איכן היא המדינה? אם תראה בית קברות. ככה פה, מה מקביל לבית קברות? הצרות. מה מקביל לגאולה? המדינה, נכון? ככה זה. אני חוזר עוד פעם, משל לאב לבן שהיו הולכים בדרך. נתייגע בן, אמר לאביו, אבא, איכן היא המדינה? אמר לו, בית קברות לפניך, הרי המדינה קרובה לך. ככה נביא אומר לישראלים, ראית הצרות שיחסו אתכם? הצרות זה מקביל למה? לבית קברות, אז תדע שאתה נגאל. אז הגאולה מקבילה למה? למדינה. הקמת מדינה זה גאולה. במדרש עצמו, פשט. אבל בואו נעשה רגע טיפה להעמיק. למה זה הסימן? למה הסימן הוא בית קברות? בואו נעשה קודם כל להבין למה הסימן הוא בית קברות. אחרי זה נעשה להבין למה הצרות הם הסימן. אתם מכירים מאורעות, מאורעות תרצב, מאורעות תרצח, מאורעות תרצה, תרפת, מכירים את זה? איך אומרים מאורעות באנגלית? Troubles. כן, צרות. ככה, זה הביטוי. The troubles. On 1936, מאורעות 36. There was troubles. צרות, נכון? ג'וש. Thank you. מה? טוב, אז בואו ננסה רגע להבין. למה הבית קברות מבטא הקמת את המדינה? תשובה מספר אחת, אני אומר אותם, קודם כל נדבר על המשל, אחרי זה נדבר על הנמשל. תשובה מספר אחת, תראו. יש הרבה דברים שאדם עושה. בונה בית, צולל כביש. כל דבר כזה הוא הפיך. בניתי בית, לא קרה כלום, אני יכול לעבור דירה. נכון? בניתי בית, מוכרים, קונים, עוברים דירה, לא קרה שום דבר. יש כאלה שמראש לא בונים בית בגלל זה, בדואים, אבל גם אדם שבנה בית, לא יודע מה אני... יש רק דבר אחד שהוא כמעט בלתי הפיך, וזה קבר. כשאתה קובר במקום מסוים, זה האמירה הכי הכי משמעותית לקביעות במקום. יש סדר בעם ישראל, איך מקדשים בתי קברות, זה לא שאתה אומר, טוב, יאללה, בוא, כאן יהיה קבר וזה. כשאתה קובר באיזה מקום, אתה בעצם אומר, אני עתיד להישאר כאן. הראשונים שקברו את מתיהם ביהודה ושומרון, היו אמיצי לב. כי הם אמרו, אז כשהתחילו את היישובים ביהודה ושומרון, אנחנו יודעים את זה גם מגוש קטיף, שבסוף באמת פינו שם קברים. אז אמרו, רגע, יהיה כאן איזה, אולי יפנו פה את היישובים? אנחנו קוברים. זהו, קבר, מצבה, אנחנו כאן. במובן הזה, קבורה... היא האקט הכי בולט של חיים. ולכן אברהם אבינו מתאמץ מאוד לקראת מערת המכפלה, כי זה הביטוי הכי הכי עמוק לירושת הארץ, שאתה קובר. שאנחנו כאן בצורה קבועה, מפה אני לא זז, זה כבר קבר. לא מקובל להזיז קברים. אז כל עוד אין קברים ליד המדינה, ליד העיר הזאת, מי אמר שהעיר הזאת יישאר? אולי אנשים יעברו דירה, אולי הם לא זה. אבל ברגע שמקדשים קבר, ובאמת זה ממש סימן בגרות משמעותי מאוד ביישובים שפותחים בית קברות, בסיבות הכי טובות שאנשים מגיעים לגיל 120, בסדר? לא חדילה שום מוות לא טבעי. מגיעים לגיל 120, יש בית קברות, אמרו זהו, אנחנו כאן.
יש כל מיני, נכון, כל מיני סימני התבגרות של, של יישובים, שפותחים סופר. שיש אוטובוס נכנס, לא עוצר לך בכניסה למטה, הוא נכנס. כשיש, לא יודע מה, אינטרנט אלחוטי, גש כדורסל, כן, שיש כאילו מתחיל ציוויליזציה כזאת, שאתה מתחיל איזה. אחד הדברים זה שיש בית עלמין. בית עלמין זה, כן, זה כאילו, זה כפיות כזאת. אז זה קודם כל דבר אחד, נכון? אז אנחנו מבינים ברמת המשל, מדוע בית הקברות הוא מבשר את ההגעה למדינה. אגב, יש כאן גם ה... תודה, ברוך תהיה. גם ה... לא דיברנו מקודם על זה, שזה מדובר על אבא ובן שהולכים ביחד. נכון? והבן התייגע. הבן התייגע למה? האם הבן התייגע בגלל שהדרך מעייפת? לא. הוא התייגע כי לא מגיעים. כי הולכים והולכים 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 ולא מגיעים. אז ברגע שהאבא אומר לו, תקשיב, תתחיל לצפות לסימנים, הוא מקבל כוח. אז האבא יש לו יותר ניסיון, יש לו יותר פרספקטיבה, יש לו יותר... הוא מבט יותר רחק, הוא רחב, הוא רואה יותר מרחוק. זה כאילו, טוב. אז זה המשל. בוא נלך רגע לנמשל. אם ראית צרות שיחסו אתכם, מיד אתם נגלים שנאמר יענך השם ביום צרה. איך אפשר להסביר את הדבר הזה? אפשר להגיד, טוב, תדעו לכם, כשיהיה לכם צרות, מיד הקדוש ברוך הוא יעזור לכם. אבל אז לא כך ברור מה הקשר בין המשל לבין הנמשל. אני רוצה להסביר שהבית יענך השם ביום צרה, הבית היא לא בית הזמן, כלומר, כשתגיע ליום צרה, הקדוש ברוך הוא יענה אותך, אלא היא בית הסיבה. יענך השם, למה הוא יענה אותך? או איך הוא יענה אותך? בזה שתהיה בצרה. כלומר, התשובה של הקדוש ברוך הוא לנו, היא נמצאת בתוך הצרה. רבי נחמן יש לו על זה תורה שלמה, שצריך לחפש את הקדוש ברוך הוא בתוך ה... בתוך הצרה, בתוך הצוהר, צריך לחפש את השם יתברך. את הצוהר בתוך הצרה. מה הכוונה? אתה רוצה להגיד משהו? כן, השאלה, מה עושים ברור, ברור. גם לומדים תורה. לומדים תורה זה תגובה תמיד טובה. אבל אם יש פיגועים, צריך לטפל שלא יהיו פיגועים. לעשות מודיעין, לסכל, לגרש מי שצריך. מה? מה אנחנו בתור עם ישראל? מה אנחנו? מה, להוריד את הראש? לא להוריד את הראש. לא להוריד את הראש. מה שאנחנו, אני אענה לך, מה שאנחנו עושים זה קודם כל לא נבלים. לא נבלים. תמיד לכל אורך הדרך, בכל מקום שיש בו דברים טובים, יש כאלה שמנסים להתנגד ולהפריע. אז הדבר הכי חשוב זה מה? זה להמשיך להגביר את הטוב. מצד אחד לעשות דברים מעשיים, לטפל בפיגועים, להגיע למחבלים, להגיע לכל הרשעים, נצח אותם, בסדר? ולהגביר עוד את הטוב. כי בכל מקום, זה לא רק בארץ ישראל, בכל מקום בעולם, גם אפילו בטבע, בכל מקום שיש טוב, תודה רבה, ברוך תהיה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. בכל מקום שיש דברים טובים, יש כאלה שמנסים להפריע. ברגע שאתה משתף עם זה פעולה, מפסיק לעשות דברים טובים, זהו, אז אתה... אני חוזר חזרה למדרש, אני רוצה להגיד שהבית היא הבית הסיבה. הקדוש ברוך הוא עונה לך בזה שאתה בצרה. נשמע קצת מוזר, לא? מה? למה? מה אמרת? הקדוש ברוך הוא עונה לי בזה. אבל קודם כל זה יוצא מתאים למשל. אם אני רואה בית קברות לפני העיר, אז אני יודע שהגעתי לעיר רצינית. עיר רצינית, עיר קבועה, בזה שיש בית קברות, כשחונכים את הקבר הראשון, בעצם חונכים כאן מדרגה נוספת בקביעות העיר. אז הקביעות של העיר והמדרגה שלה היא בגלל בית הקברות. נכון? אותו דבר לגבי הצרות, תראו. אני רוצה לתאר פה איזה רצף היסטורי קצר, בסדר? היהודים היו כאן בארץ ישראל, באורך כל ההיסטוריה, כמות קטנה כמובן, היו כאן 400 שנים האימפריה הטורקית, וכשאתה בודק בהיסטוריה, ואתה מחפש איפה היו טראבלס, איפה היו פרעות, אתה כמעט לא מוצא. אין. בארץ ישראל, בחוץ לארץ, ודאי, ברוסיה, אני מדבר לפני השואה, לפני זה, הפרעות, הסופות בנגב, הפרעות בקישינוב, לפני כן הפרעות, פרעות תח ותת, אין לך קהילה יהודית שלא סבלה מנחת ידם של הגויים וזה. בארץ ישראל היה מיעוט קטן מאוד,
וכמעט לא שמרנו על פרעות. היו צרות אחרות, היה רעב, היה רעידות אדמה, היה זה, אבל פרעות לא היו. מתי מתחילים הפרעות? מה המאורעות, הפרעות הראשונים, הראשונות, שאתם זוכרים שעורר לכם בראש? פרעות איזה? חברון. איך? חברון. חברון, באיזה שנה זה? 29. תרפת. פרעות תרפת. חברון, במוצא, נדמה לי גם ביפו, שם נרצח ברנר, ועוד מקומות. פתאום, בחברון זה היה הכי, הכי בולט. שם נרצחו, נדמה לי שנרצחו שם 80, ממש. היישוב היהודי בחברון בעצם, אז הפסיק להתקיים, כי הבריטים גירשו שם את כולם, הוציאו את כולם, מילטו את כולם, ולא אפשרו להם לחזור. פרעות? למה התחילו הפרעות? למה התחילו הצרות? כי האויב הערבי לקח לו 9 שנים להבין שהיהודים מתכוונים להקים מדינה. עד 29 הערבים בכלל לא הבינו את זה. הם אמרו, תמיד היו פה יהודים, היו מיעוט, דתי, זה גם די כזה, די זניח, די נמוך, תפי שלנו. אז הגיע עוד יהודי, הגיע עוד אחד, עוד איזה בית כנסת, עוד איזה מניין. לא מפריע לנו. הערבים באותה תקופה היו בטוחים שהם על הגל, מפני שאחרי מלחמת העולם הראשונה, הבטיחו להם איזה מדינה ענקית שתהיה בעצם, סוריה הגדולה קראו לזה. שם כביר, סוריה הגדולה, והיהודים יהיו כאן איזה מיעוט. בתפרש פייטט הם בעצם הבינו, אחרי שמתגברת כאן העלייה השלישית, והיהודים מקימים כאן מוסדות, והבריטים עוזרים לנו וכו', פתאום הם מבינים, הם לא, הם מתכוונים ברצינות. הם הולכים להקים מדינה. בואו נתחיל להפריע להם. מתחילות הצרות. אז יוצא שהצרה בעצמה מבשרת מה? את הגאולה. כלומר, בואו נגיד ככה, כל עוד לא מתנגדים אליך, אתה כנראה לא מהווה איום על אף אחד. הכל בסדר, אתה לא פונקציה, אתה לא שום דבר. כשאתה מתחיל להיות פונקציה, כשאתה מתחיל להיות שווה משהו, אז מתנגדים אליך, אז עכשיו אתה מתחיל, מצוין, עכשיו זה רציני, עכשיו זה עסק. אבל כל עוד לא מתנגדים אליך, איך אומרים, כל ההתחלות קשות, מכירים? ומה ההמשך? כל ההתחלות קשות, זה משפט שאתם מכירים, ויש לו המשך גם. ואם זה לא קשה, סימן שלא התחלת. אם זה זורם לך, וזה הסימן שלא התחלת, אתה כנראה... אם זה, אגב, זה כלל רוחני ידוע. כל דבר רציני, חייב שיהיה לו התנגדויות. אם אין לו התנגדות, הוא לא רציני. אם הוא דבר רציני ובעל משמעות, עשית רעך, חייב להתנגד לזה. הגמרא אומרת את זה על חתונה. אין דבר יותר משמעותי מאשר בני זוג שמתחתנים. אז הגמרא אומרת, אין כתובה, חתונה שאין בה תגרה. שאין בה איזה מריבה. חייב שיהיה מריבה. אם אין מריבה, משהו לא בסדר. אפילו מייצרים מריבות בכוונה. חלק אומרים ששבירת הצלחת באירוסין, אצל האשכנזים, זה כדי להגיד, הנה, רבנו, נשבר. עושים איזה... אבל הרבה פעמים לא צריך לשבור את הצלחת, יש מריבות גם בלי. מה זה? אנחנו נתנו 100,000, נתנו 50,000, אנחנו תזמורת הזאת, רבים על המפיות של איזה צבע יום המפיות בכניסה לזה. גם זה, גם על זה אפשר להריב. האם זה יהיה מושט או דניס? יש את המתיחות. חייב שיהיה, למה? כי זה דבר גדול. איש ואישה, מפגשים ואין... נכון? לא חלילה בין בני הזוג, לא צריכים לריב עם בני הזוג. המשפחות, יש איזה מתיחות. זה תמיד קורה. אז הוא אומר שזה רציני. זה אומר שזה רציני. אז אם אין צרות, אז עשית רעך, הוא אומר, להשקיע כדורים, להשקיע תחמושת בדבר הזה, מיותר לגמרי. זה לא רציני, זה לא מאיים עליי, שימשיך לעשות מה שהוא רוצה. אם יש צרות, זה... אז מאורעות 1929, תרפת, מבשרים את העובדה שהתהליכים להקמת מדינה תופסים תאוצה. ולכן, מי ששם לב לזה ראשון, תמיד עשית רעך. הראשון שקורא לנו עם, בתורה, מי זה? פרו. עוד כשעם ישראל, אנחנו לא עם, אנחנו משפחה, משפחה גדולה, חמולה. אנחנו לא, אנחנו משפחה גדולה, גדולה, גדולה. אומר פרו, חבר'ה, בואו. תרגיעו, אתם לא משפחה גדולה, אתם עם. אתם עם. ואני אתחיל לחשוב, להתחיל להפעיל עליכם את כל הסנקציות שבעולם. עשית רעך תמיד ראשונה לזהות. יש לה אינטואיציה יותר חזקה. אז יענך השם ביום צרה, זה לא שאתה תהיה בצרה, ואז הקדוש ברוך הוא יחלץ אותך,
אלא עצם הגעת הצרה מבשרת שהקדוש ברוך הוא איתך, שאתה נהיית איזה מישהו ששווה להתנגד אליו, לפני כן בכלל לא שווה להתנגד אליך, מי אתה, אתה סתם, אתה, זה אפיזודה כזאת. לא צריך להתנגד בשביל כמה יהודים שמתנדנים בבית הכנסת ואומרים קדיש, הם לא מאיימים על אף אחד. אבל יהודים שרוצים להקים מדינה, זה מתחיל לאיים, אז בוא נעשה הפגנה, בוא נעשה פרעות, בוא נעשה... אתם יודעים שאחד ה... בתרפת גם היה פרעות במוצא. ערבים יצאו כאן, זה היה ביום שישי. יצאו מהפרעות, תרפת היו ביום שישי, ובחברון זה היה בשבת. במוצא זה היה ביום שישי, יצאו ממסגד אל-אקצא, כמו תמיד, זה הסיתו אותם, המופתי, אל-אקצא בסכנה, משם הם הלכו, שרפו חניות ביפו, הגיעו עד למוצא, רצחו שם את כל ה... במוצא כמה וכמה משפחות. הייתה משפחה אחת, משפחת מקלף, הבית שלהם היה הבית הקיצוני, שרצחו שם את ההורים, וגם כמה מאחים, ורק האח הקטן ואחותו ברחו, קפצו מהחלון והצליחו להתחבא. ואח הקטן, איך קראו לו? מורדכי מקלף. הוא 25 שנה אחר כך, היה רמטכ"ל של צה"ל. ילד שניצל, היה רמטכ"ל. הוא הרמטכ"ל עם הקדנציה הקצרה ביותר, הוא היה שנה, רמטכ"ל. דורי, יגאל ידין ומקלף, הוא היה השלישי. הוא היה שנה וקצת. הוא מראש ביקש להיות שנה, הוא רצה לפרוש, וביקשו ממנו, היה איזה מתיחות, אז בן גרון ביקש ממנו, הוא אמר, טוב, אני מוכן לבוא לשנה. היה שנה ואחרי זה פרש. אז יש, אין מקלף, מתחת לגשר מוצא יש איזה מעיין כזה מתוק, חמוד. שיש שם עכשיו ספסל מאוד יפה, שמשפחה אצלנו בקהילה בנתה ושמה שם. אז זה העניין. אמר לו, ככה נביא אומר לישראל, אם ראית הצרות שיחסו אתכם, כן, צרות צרות, מכל עבר, מיד אתם נגלים. איך זה? מיד? ככה, הוקוס פוקוס, מיד הצרה מגיעה? לא! אם אתה בתוך צרה, אתה בתוך גאולה. כי זה אומר שחזרת להיות פונקציה, חזרת להיות שחקן במגרש, אתה מעורר התנגדות, זה אומר שאתה שווה משהו. בסדר? שנאמר, יענך השם ביום צרה. בואו נמשיך. יסגבך השם אלוהי יעקב, אז למה מזכירים פה דווקא את יעקב? אז קודם כל באמת, יעקב הוא, בין כל האבות, הוא האבא שהיה הכי הרבה בצרות. נכון? כל ה... אסב רוצה להרוג אותו, ואחרי זה לבן רודף אחריו, ואחרי זה אסב רוצה להרוג אותו כשהוא חוזר, ואחרי זה יוסף נעלם לו וכל זה. אבל יעקב גם לימד אותנו את הדבר הכי הכי גדול שבעולם. זה כל כך לימוד שאני אוהב אצל יעקב אבינו. יעקב אבינו, כשהוא בורח מלבן ומגיע לארץ ישראל, ואז אסב בא לקראתו, אז הוא מפחד שמה אסב יעשה? יערוג. יערוג אותו. אז אסב, יעקב מה עושה? הוא חוצה את המחנה לשתיים. נכון? ויראה יעקב מאוד ויצר לו, ויחץ את העם אשר איתו, ואת הצום, את הבקר ואת הגמלים לשני מחנות. למה הוא חוצה? ויאמר יעקב, אם יבוא אסב אל המחנה האחד ויקהו, והיה המחנה הנשאר לפלטה. מה אני אגיד לכם? אני לא מאחל לאף אחד מאיתנו את הדבר הזה. אדם יש לו משפחה, עכשיו הוא צריך לבחור איזה ילד יחיה, איזה ילד לא יחיה. להגיד, אוקיי, אתה תהיה פה, אתה תהיה פה, לפחות אם יארגו לי את החצי האלה, אז החצי הזה יישאר. זה בחירה נוראה ואיומה. זה מזכיר את הבחירה, את הבחירות שהיו צריכות לעשות אימהות במחנות, את איזה ילד לעלות לשברח ואיזה ילד לרכבת. נורא ואיום. זה ממש הטרגדיה בהתגלמותה. יעקב מפחד מ-50% השמדה, 50% השמדה, והוא אומר, אני לא יודע מי ינצל. ולכן הוא אומר, אם יבוא עשיו אל המחנה האחד ויקהו, כלומר, אולי תיהרג לאה, יהודה, לא יודע מי, והיה המחנה נשאר לפלטה. טוב. כמה פסוקים אחר כך יעקב מתפלל. ואומר, נכון, כתוב, ואומר יעקב, אדוני אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק. אדוני אומר, אלי שוב לארצך ולמולדתך ואיטיב עמך. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואתה הייתי שני מחנות. הפסוק הזה מה מתאר? הוא מתאר שבח. יעקב אבינו, תראה, הקדוש ברוך הוא, לפני 20 שנה, עברתי את הירדן עם מקל, אני ומקל, וזהו, ועכשיו, בלבס, אומרים במרוקאית, שתי מחנות, לא אחד, יש לי מחנה פה, מחנה, הוא מסתכל איזה יופי, מה זה יופי, לפני רגע אתה אמרת שזה מסוכן, זה צרה, אבל בתוך הצרה, מה אתה רואה? רגע, בעצם אני שתי מחנות, אני, וואו, מה קורה כאן? רבותיי, זו התבוננות מאוד חשובה, ליום הזיכרון.
פרסמו עכשיו את המספר, 24,262, נדמה לי, זה המספר. אז קודם כל צריך לדעת, אז, כל יהודי הוא אין סוף, כל חייל, כל נשמה היא יקרה מכל יקרה. קודם כל צריך לדעת שהמספר הזה, 24,100, ההרוג הראשון, אהרון הרשלר, ב-1873, נדמה לי, נפל, ועד ההרוג האחרון. לא כל ה-24,000 האלו נהרגו בקרב. כלומר, זה לא שזה המחיר הקרבי. חלקם נפטרו ממחלות. הם היו משרתי שירות ביטחון, אבל הם נפטרו ממחלות. חלקם נהרגו בתאונות דרכים, בלי קשר למקצוע הצבאי שלהם. תאונות דרכים קורות גם באזרחות וגם בזה. חלקם תאונות אימונים. תאונות אימונים זה ודאי חלק מהעניין, כי זה הכנה למלחמה. אז, אבל זה לא שזה המחיר הקרבי. המחיר הוא כנראה בערך חצי. כלומר, אנשים שנהרגו במלחמה, בפעילות קרבית וכו', הוא פחות או יותר חצי. זה לא משנה, כל נשמה יקרה וכן הלאה. אבל צריך לדעת שזה טוב. זה צרה, נכון? זה צרה. 24,000 זה צרה. אפשר לראות בתוך הצרה הזאת, בתוך הבית קברות הזה את המדינה? אפשר? אפשר לראות את זה בלפחות שלוש זוויות. לפחות. זווית השנה זה המספר עצמו. 24,000 אנשים, זה כמות היהודים שהייתה נרצחת באושוויץ, כשהשמידו את יהודי הונגריה בשבוע. 400,000 יהודי הונגריה הובלו להשמדה בתקופה הזאת, עכשיו, בחודשים אייר, סיוון, תמוז. 400,000, 100,000 כל חודש כמעט. תחלקו את זה, זה 25,000 כל שבוע, 20,000 כל שבוע. רכבות, כל רכבת 5,000 נכנסות, 3, 4, 5 רכבות ביום, מגיעות, בחודש. בסדר? מה אנחנו מדברים? יותר מזה אני אגיד לכם. יש מספר. יש מספר, ספרנו, נכון? יש מספר מדויק, יכולים להגיד. וגם המספר הזה סופרים אותו מזמן מסוים. מישהו פה יודע להגיד כמה יהודים נרצחו בשואה? מי אמר? החתן? כלומר, ספרו, רון, ספרו, בדיוק 6,000,000, 0-0 נעצרו, בדיוק נגמר. אז מה זה? מה זה המספר הזה? מה זה בערך? מה הכוונה בערך? גסה לאיפה? איך הגיעו למספר הזה? אני אעזור לך. 6,000,000 בשואה, הכוונה, באופן ודאי, לא פחות מ6,000,000. כמה כן? תשאל את החוקרים. יש כאלה יגידו 600, 6,200. יש ספר שנקרא המיליון השביעי, שנרצחו 7,000,000. בעיקר בגלל שהרציחות הראשונות בשואה, הרציחות הראשונות, הרי הגרמנים רצחו בגזים רק מ-42. ראשוני הנרצחים בגזים היו בטרבלינקה, בטרבלינקה מתחילה להיות מפונה בתשעה באב תשע"ב, 22 ביולי 1942. עד אז איפה רצחו? איך רצחו? זה נקרא שואת הרובים. במבצע ברברוסה, יוני 41, הגרמנים פולשים לרוסיה, בכל מקום שהוורמאכט כובש, מגיעים אחרי זה העוצבות האס-אס, מכנסים את היהודים, לוקחים אותם ליער, תחפרו בורות, יורים בכולם, מכסים, ממשיכים הלאה. אין תיעוד, אין איזה, מי היה, מה היה, כבר, לא יודעים בדיוק כמה אנשים היו. שם נרצחו 1,500,000 יהודים. ודאי. האם זה 1,500,000, 2,000,000, מי? לא יודעים. אז הטווח הטעות הסטטיסטית שלך הוא בין 100,000 למיליון. אתה מבין לאיפה אנחנו נמצאים? ולא יודעים להגיד. יש ביד ושם 4.5 מיליון דפי עד, אנחנו יודעים על עוד 1,500,000 שלא יכולו למלא דפי עד, ולכת יודע כמה עוד היו. זה הטווח. כמה נרצחו בפרעות אח ותת? 100,000, 200,000, שרואים 500,000. אי אפשר היה לספור את זה בכלל. לא היה מי שיספור, לא היה מי שיתעד. עצם העובדה שאתה סופר, אתה אומר, אני יודע כמה נהרגו, אני יודע מה השמות שלהם, כמעט כולם, אני מגיע, אני שם אותם בקבר ישראל, שם דגל על הקבר, זה גאולה, זה עצמו גאולה, זה, וגם חיילים שלא מצאו אותם, אז מזכירים את השמות שלהם, ומנסים להגיע ולאתר אותם, זה גאולה, זה חזר כבוד לישראל, זה הדבר הזה, שאנחנו לא כצבאות השדה, השבעתי אתכם, לא תהיה ירושלים, נכון, איך זה הולך שם הפסוק הזה? כאיילות או כצבאות השדה. אז הגמרא אומרת שהפקרתי את בשרכם כאיילות וכצבאות השדה. כאילו, אתה הפקר, מי יודע בכלל כמה זרוקים ב... יודעים כל דבר, מגיעים.
אז הבית קברות כפשוטו, הר הרצל כפשוטו, הוא, מחר נעשה שם סיור, הוא הסיפור של הגאולה. כי יודעים, ומגיעים, וסופרים, ומונים, ויש שם בהר הרצל אנדרטה ל-200,000 יהודים שנהרגו בצבאות בעלות הברית, במלחמת העולם השנייה. 200,000. אז זה דבר, בסדר? אז זה עצם, אמרנו, עצם העובדה שסופרים, שיש בכלל מספר, המספר עצמו, אמרנו קודם כל, 24,000, זה מספר עצמו מול זה, זה. עצם העובדה בכלל שסופרים, שיש בכלל, שיש לנו איזה כרונולוגיה כזאת, והדבר השלישי, זה כן, אנחנו זוכרים, יש זיכרון, יש היכל, יש זה, זוכרים אותם בשמות שלהם, זוכרים אותה, יש כאילו, יש איזה, זה גבורה, זה בעל משמעות, זה מסרו את הנפש, אבל מסרו את הנפש בשביל משהו בעל ערך, לא בשביל שאתה רק יהודי והגוי רק רוצה להרוג אותך ואין לך, זה, צריך להפוך את כל האבינו מלכנו, אבינו מלכנו, נכון, עשה למען הרוגים על ייחוד, עשה למען שרופים על ייחוד קדושת שמך, אז שרופים, זה יכול להיות בכבשנים באושוויץ, או שרופים, זה בטנקים, שהסתערו קדימה מול האויב, וגם שם זה שרופים, אבל זה שרופים אחרים. זה שריפה מתוך גבורה, גם זה מנחם אותנו. גם זה, אז הקדוש ברוך הוא מתגלה בתוך הצרה עצמה, בתוך יום הזיכרון יש רוממות גדולה. ואת זה למדנו ממי? מיעקב. לכן כתוב, יסגב חשם אלוהי יעקב, כי מיעקב למדנו איך להסתכל על הצרה, ובתוך הצרה עצמה לראות את הישועה ואת הרווחה. כן. מה? אז תגיד מה קשה. בסדר, אני שומע, אז ודאי צריך להתייחס לזה ביראת כבוד, ברוממות וכו', אבל אני חושב שזה מה שהמדרש בא להגיד לנו. זה מה שהמדרש הוא בא לדבר על תקופה עתידית שבתוך הצרה תסתתר השכינה. ואני חושב שאנחנו רואים את זה. רבותיי, יום הזיכרון בעיניי הוא לא יום עצוב, הוא יום של רוממות. הוא יום של גדולה, יום של גבורה. הוא יום שבו חזר כבוד לישראל. אנחנו נרים דגל תחלת. תחלת, זה ראשי תיבות, תן כבוד לעמך, תהילה ליראיך. זה שאנחנו מביאים את מתנו לקבורה, ושאנחנו נוקמים את מותם, ושאנחנו, מי שנופל, נופל בקרב, או בדרך אל הקרב, מתוך גבורה, ולא כמו שלאורך אלפי שנות היסטוריה, היינו קצון לטבח יובל, כי לא היה לנו כוח, כי היינו חסרי עונים. זה עצמו, בתוך הצרה, אתה רואה את המדינה. ככה אני חושב. אני מקווה שהייתי מספיק רגיש בדברים שלי, אני לא... הלאה, ממשיך המדרש ואומר, אז הבנו למה כתוב אלוהי יעקב, סליחה, אלוהי יעקב, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אין כתיב כאן אלוהי יעקב, למה? משל אישה עוברת שהייתה מקשה ללד, הייתה צריכה ללדת, אז עוד פעם, המשל כאן, חבר'ה, אני אכניס אתכם לבית חולים, שתהיו תמיד יהיו בריאים, אצלם לכם את העיניים, ויקח אתכם למחלקות, קח אתכם למחלקה אחת, תשבעו שם, צעקות, עיניים עצומות, כן? קח אתכם למחלקה אחרת, אוקיי, טיט, שמו, טיט, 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 פתאום טיט. יוריד לכם את זה, טוב, מה אתם אומרים, חבר'ה, איפה יותר כואב? מה, המחלקה הראשונה, זה צעקות, מסכנות, שם סובלים. המחלקה השנייה, נראה לנו בית עברה וזה. רבותיי, המחלקה השנייה, טיפול נמרץ, שם האנשים, אתה שומע את הסיטורציה שם, את הטו, זהו, המחלקה הראשונה, בית יולדות. מחלקת יולדות הבאתי אתכם, שם צעקות. אז כשאתה רואה צרות באות עליך, המשל הוא של אישה שהיא הולדת. גם הלידה היא באיזה מין, אנחנו אומרים שיציאת עם ישראל למצרים זה דומה ללידה. עם ישראל יוצאים מתוך פתח, שהוא פתח צר עם דם, מזכיר את היציאה מתעלת הלידה, מגיחים, ואז עוברים בתוך המי שפיר שזה קריאת ים סוף, נזרקים אל החוף. מין תהליך לידה כזה. אז גם אנחנו נולדים. נולדים. נכון?
למשל, אישה הוא ברא, אתה מקשה ללד, אמר לה, אומרת לה, מיילדת, לט ענן, ידעין, מה נאמר? לא יודעים מה להגיד לך. אלא מן דעני לאמך בעידן קשוטה, הוא יענה יתך. מי שענה לאמא שלך, שילדה אותך ועל הקשה, הוא יענה גם אותך, יענה גם לך. אף כאן נאמר ביעקב, לאלה עונה אותי ביום צרתי, אמר להם דוד לישראל, מי שענה לישראל אביכם בעת צרתו, הוא יענה אתכם בעת צרתכם. הווה יענך השם ביום צרה, יסגב לך השם אלוהי יעקב. כלומר, מי שענה ליעקב, מי שהיה עם יעקב בעת הצרה, תבינו שגם הצרה שלכם היא כמו הצרה של יעקב. דוד המלך אומר, תהיינה תקופות שבהן הצרות שלנו יהיו כמו הצרות של יעקב, שמתוך הצרה בעצמה תלמד על הישועה ועל הגאולה. אמר רבי אבין הלוי, מכאן לבעל הקורה שנכנס בעובדיה של קורה, שנאמר, יסגבך השם אלוהי יעקב. זה כל כך יפה. כן, המשל הוא בעל הקורה, אם אדם יש לו בעל קורה והוא רואה את הפועלים סוחבים את הקורה, ופתאום איזה פועל, אז בעל הקורה בעצמו נכנס, מכניס את הכתף שהקורה לא טיפול, הוא נכנס בעובדיה של קורה. מכיוון שיעקב אבינו הוא שהכי הרבה התנסה בצרות, והוא זרע שראה שמתוך הצרות שלו בעצמם צומחת ישוע. אגב, לא רק הצרות שהוא חלק את המחנה, גם לקיחת יוסף. יעקב מאוד מצטער, יעקב בוכה, אבל הוא לא יודע שבזמן הזה שלוקחים לו את יוסף, הקדוש ברוך הוא מה עושה? יושב ובורא אורו של משיח. ככה כתוב. ברש"י מביא, נכון? יעקב עסוק בשקו ובתעניתו, ויצחק עסוק בשקו ובתעניתו, וראובן עסוק בשקו ובתעניתו, ויהודה עסוק בשקו ובתעניתו, והקדוש ברוך הוא יושב ובורא אורו של משיח. בתוך הצרה עצמה! הישועה, כי יוסף עכשיו זה, ואחרי זה יוסף יציל את כולם. אז לכן אלוהי יעקב. אז אם ראית הצרות שבאות עליך, תסתכל בתוך הצרה ותחפש את הישועה. אם ראית שפתאום מדינת ישראל, ערב מלחמת ששת הימים, מטילים עליה אמברגו צרפתי, שפתאום חוסם לה את כלי הנשק, וזו צרה גדולה מאוד, תדע לך שמתוך הדבר הזה התפתחו מטוסי קרב ישראלים. הכפיר והנשר והאריה. ואם ראית כל מיני מגבלות שאין כאן מים והכל פה מתייבש, מתוך הצרה הזאת תתפתחו הטפטפות. ואם ראית שמדינת ישראל רוצה להעיף לוויין לחלל והיא לא יכולה להעיף אותו לכיוון מזרח, כמו כל המדינות שמעיפות את הלוויינים שלהם עם כיוון התנועה של כדור הארץ, אז תדע לך שישראל תעיף אותו לכיוון מערב ותמצא כל מיני פיתוחים פיזיקליים שאחרי זה ישמשו אותה בכיפת ברזל ובעוד. כלומר, כל צרה שבאה לכאן היא נועדה לפתח איזה משהו, איזה ישועה שנמצאת בתוך הצרה בעצמה. בסדר? יש שיר. אנחנו כאן לומדים הרבה שירים ציוניים. השיר נקרא ראש פינה. בשנת 1938, בחור צעיר בשם שלמה בן יוסף, ביתרי, כן, מארגון ביתר, האצ"ל, חניך של ז'בוטינסקי, אז יש מדיניות הבלגה. הערבים תוקפים והיהודים מתמקדים רק בהגנה, וליד שפת נרצחים חמישה חברי אצ"ל והגנה, והוא מחליט לתת לפעולת נקמה. הוא עורב לאוטובוס ערבי וזורק עליו רימון, הרימון לא מתפוצץ, הוא נס וכנראה הלשינו עליו איזה ערבים בדואים שהיו שם, והוא נתפס ונידון לגזר דין מוות, והוא ראשון העולים לגרדום בארץ ישראל, בבית הכלא עכו, שלמה בן יוסף. אז הוא היה מראש פינה. אז כתבו שיר. בין סלעיה בגליל חבויה בחיק ההר, משתקפת בכנרת עין ראש פינה תל נסתר. מה יפית ראש פינתי כתר ראש שלי, הרסתיך בדם וסבל לי לי לי. הייתם פעם בראש פינה? הלכתם לבית העלמין? לא. בית העלמין בראש פינה יש השם ירחם חלקת ילדים. כי כשהם עלו לראש פינה, הם עלו העולים מראש פינה היו עלו מרומניה. אמרו להם, יש מקום יפה, זה אוויר, רואים את החרמון, חשבו שהם, יש נחל זורם ליד הירדן, הם חשבו שזה נחל כמו הדנובה, או לא יודע מה, הם בנו סירות בשביל לשוט בנחל, הגיעו, הבינו שראש פינה זה, ויש קדחת, יש ביצות, והילדים שם מתו בקדחת. והם רצו לחזור חזרה, והסיפור, סיפור ידוע, שהרבנית שם השביעה את כל האנשים שאף אחד לא עוזבת, ויש איזה קבולה שכל מי שנשארה שם, אף אחד מהילדים שלה לא ירד מהארץ. שביל סולל על המורד, שביל חדש בין אבני כף, בין הטרקטורים שעבדו שם, אלונים פורסים צמרת, דם שרים לבן יוסף, זה לשלמה בן יוסף, הם כאילו מצדיעים לו, שרים לו, בין הבקע, שזה בקעת הירדן, כאילו הזה, והסי זה החרמון, קבר עד חצב,
אלונים נדים באבל, שכב, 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 כן, מתאבלים על שלמה בן יוסף. ובלילה עם חצות כל דממה דקה ירעד, בגלל זה הבאתי את השיר הזה, אין כובשים את ראש הסלע אם אין קבר במורד. אם אתה רוצה לכבוש את ההר הזה. ובדמי לאור כוכב, הרה גדוד מעפיל, וכל שעל אין כתנבל, צליל, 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 הגדוד המעפיל שכובש את ביריה, מי שזוכר, ואת צפת וכל זה, מטפסים ומעפילים. כשאנחנו הולכים ערב יום העצמאות לפקוד את בתי העלמין, לא רק בהר הרצל, בכל מקום בארץ, אנחנו צריכים לדעת שאם אתה רואה את בית העלמין, אתה מיד אחריו רואה את המדינה. כי יענך השם ביום צרה. הגבורה של הלוחמים, האחווה, הרעות, המסירות, וגם התגובה של עם ישראל, העובדה שעם ישראל מתייצב, פוקד את בתי העלמין, הולכים, עם, אתם יודעים שיש תורנות כותה שנקראת נצר אחרון, חללים שהם ניצולי שואה, שאין להם קרובי משפחה, אז משדחים להם משפחה, המשפחה הזאת נוסעת להיות ליד הקבר שלהם ביום הזיכרון. כלומר, שאף אחד לא יישאר לבד, שכולם יהיה מי שיפקוד אותם, על כל אחד מניחים דגל. הדבר הזה בעצמו הוא ביטוי לערבות, לאחווה, לאהבה, לקרבה, לרוממות, והוא זה שמביא לנו את הזכות ואת היכולת להקים מדינה. שנזכה.